שלום לחניתה אנדלמן שארגנה את המחאה היום. תוכלי לספר לנו על ההפגנה? ההפגנה בכללי היא בעצם המשך של המחאה שהייתה ביד כלם מגידו, ששם עצור אמן הקרקס הפלסטיני אבו סחה. בכלא אופר מתקיים היום ערעור על המעצר שלו, ולכן החלטנו בעצם לעשות מפגש המשך. מבחינת אמני קרקס, אני ידעתי את זה מראש, שהתאריך הזה הוא בכלל פשוט בלתי אפשרי. וחג פורים הוא החג הכי קרקסי בכל השנה. ואנשים עובדים עד אובדן ההכרה. אז כך שמלכתחילה לא היה שום סיכוי שיגיעו אמני קרקס. אבל הרגשנו שבעצם, אני כל הזמן בקשר עם הקרקס הפלסטיני, הרגשנו שזה מאוד חשוב שיהיה משהו, ואפילו אם זה יהיה שניים, שלושה אנשים שיעמדו שם. מה את יודעת על המצב של אבו סחה? מה שאנחנו יודעים עליו זה שהוא ממש מודה לאנשים שפועלים למענו, אבל הוא אמר לאמא שלו שמאוד חשוב שיהיו הפגנות למען הילדים שנמצאים, הוא נמצא בתא מאסר עם ילדים בני 12 ו-14. האמת שהם ממש זכו, כי הוא בעצם עושה איתם קרקס כל הזמן. הוא אמר להם לדמיין שהם במחנה קיץ של קרקס, והם עושים אקרובטיקה וג'אגלין. אני לא יודע כל כך איך, אני ניסיתי להעביר לו ציוד קרקס, אבל כמובן שזה נחשב ככלי נשק מסוכן, אז זה לא אושר. מה החשיבות של המאבק הזה מבחינתך? אין לי שמץ מושג, אבל אני יודעת שלשבת בבית ולשתוק זה גם לא מקדם, אז אני מעדיפה לעשות את האקטיביות. אני יודעת שלפחות המחאה במגידו הייתה מאוד קטנה בהיקף שלה, היינו כמה, 8, 10, והיה לזה כיסוי מבחינת מדיה שהופתעתי ברמות. עיתון הארץ, על מוניטור, על ג'זירה, סוכנות הידיעות האמריקאית, שממנה היו בערך עוד 4 או 5 או 6 כתבות בעיתונים בארצות הברית, שיחה מקומית, הטלוויזיה החברתית, אולי שכחתי משהו, זה היה מטורף. המשמעות של המחאות האלה, מעבר לזה שהלוואי וזה ישפיע על המקרה של, הספציפי של אבו סחה, או בכלל ייגע בנושא של המעצרים המנהליים, זה קודם כל לא להוריד את הנושא מהשיח הציבורי, שכל הזמן ידברו על זה. בקרב אומני קרקס בעולם יש מודעות למצב של אבו סחה? לחלוטין. יש מחאה עצומה בכל העולם של אומני קרקס, מיצגים ברכבות, בערים, איפה לא. נכתבו עליו שירים, ברזיל, אורוגוואי, ארגנטינה, ארצות הברית, אנגליה, ספרד, צרפת, איטליה. יש עוד, זה מה שאני ככה זוכרת בשלוף, בעזה, יודעת שיש בעזה קרקס, אז יש בעזה קבוצת פרקור מהטובות בעולם, מדהימים, מדהימים, מדהימים. יש אומנות בכל השטחים שאנשים בפרט, כשאני מדברת עם אנשים, נניח, אתם יודעים שיש קרקס ברמאללה? מה, באמת? יש שם קרקס? כן, כן, בכל הווסט בנק, בכל הגדה המערבית, יש קרקס, יש פטרון, יש מחול, יש מוזיקה, כמובן יש פרקור, ויש אנשים חיים, הם לא מפלצות ירדים עם קרניים. והגיע הזמן שבמדיה הישראלית יראו את הדברים האלה, את זה שיש שם בני אדם נורמליים, שרוצים חיים, שרוצים להציג כבר את הכיבוש, שלא יגידו להם מה לעשות, מתי לעשות, בוקר, צהריים, ערב, כן לעמוד במחסום, כל דבר, רוצים להם את הנשמה.